Pronto! Why? למה? קודם כל, אני לא מרגיש שיכור. אני לא מרגיש שיכור. אני שתיתי כוס בשתיים בלילה. ואתה אמרת שאני ניסיתי לדרוס אותך, נכון? רגע. בשתיים בלילה, לא אותי, את השוטר, ואתה... אבל השוטר אומר שלא ניסיתי לדרוס אותו, הוא אומר שהייתי נראה חשוד. רגע, אתה עונה לי או אתה רק רושם? לא, אני רק רושם, שוטר. עודד. אתה אמרת לי... רגע, שנייה. אתה אמרת לי שזה היה נראה כפעולה חשודה, נכון? כאילו שאתה רוצה לברוח. שנייה. אתה נתת... גז, אתה מבין? רגע, אבל אתם עבדתם במחסום ישר, ברמזור ישר. היה רמזור ירוק לכם. מה יש לך להגיד? רגע, אבל אתה הרגשת שניסיתי לדרוס אותך את האמת, עודד. מה? למה תשמעו? אבל הרגשתי שאני רוצה בן להגיד לי פעולה חשודה. אין בעיה, שנייה. אתה מפריע לי לכתוב. אני רק יכול לשאול אותך שאלה. תענה לי, קצר ולעניין. אני באתי לדרוס אותך? אני גם לא כותב את זה. מה זה? אז למה הוא אומר שאני מדבר? אני אומר מה שאני רוצה. אז אתה אומר כאילו פעולה חשודה. עונה. פעולה חשודה. אני לא עונה לך. למה לא עונה? אפשר את המספר עשרים. רק נגיד. אני שואל אותך שאלה. אתה אומר שניסיתי לדרוס אותו, נכון? שתיים אחת. אתה אומר, אבל הוא אומר שלא. 168, 5. הוא אומר שלא, אני אומר שכן. רגע. שוטר אחד אומר לא. אבל עודד, השוטר אומר לך שלא. אני לא מאשים. לא, אבל אני מנסה להבין למה אתה עושה לי את זה. למה אתה מתנהג אליי ככה? אבל הוא אומר לך בפנים שהוא לא ניסה לדרוס אותי. כל אחד מה שהוא ראה. מה שאני ראיתי. הדברים האובייקטיביים זה הבדיקה של האלכוהול. כן? עזוב, בדיקה של האלכוהול אני לא מתפקח. על האירוע עצמו אני כותב מה אני ראיתי. אז אני שואל אותך, אתה לא הבנת את השאלה שלי. אני שואל למה אתה אומר את האמת והוא לא אומר את האמת. אני לא אמרתי שהוא לא אומר את האמת, אל תגיד שהוא לא אומר את האמת. אני ניסיתי לדרוס אותך. אותי? אני אמרתי את זה? לא אמרתי. כל אחד מה שהוא ראה. אני לא כותב שאתה ניסית לדרוס אותי. אני לא כותב את זה. אולי הייתה לו תחושה, זה לא קשור במדינה. מספיק עם הדבר הזה. תגיד לי, יש לי שאלה. איפה אתם? לא. עזוב, לא, אני... עזוב, לא בקטע. אמרנו, אני רוצה לך את הביתה. שנייה, כפרה עליך. לא, אני מצטער. ציפה עוד שתי דקות. אין לי, אני רוצה לך את הביתה. אני מתחנן אליך שתי דקות. המחסום? אמרתם מחסום? אני מתחנן אליך? עודד, אני מתחנן אליך שתי דקות, אני אגיד לי רק שתי דקות. אתם עמדתם במחסום של רמזור ישר, נכון? רגע, שנייה, אתם עמדתם... לא, אני... בימינה עמד מחסום? לא, אבל אתה לא מבין. אתה לא מבין. אוקיי. כי אנחנו עומדים פה, אבל אנחנו מכסים גם את הרחוב הזה. אין בעיה. אנחנו יודעים שהרבה רוצים לברוח. אין בעיה, אבל מישהו אמר לי לעצור. הוא צרף לך לעצור, כי אתה... עצרתי? נכון, עצרת בחריקה. אם לא עצרתי, ברור. בן אדם, שוטר קופץ, אני לא אעצור. פרצת, תבין. לא, רגע. אתה יודע מה זה לפרוץ? לפרוץ זה אומר שהיה מחסום, ואני פרצתי את המחסום. אתה גז, בחייך. אה, גז כן. גז, כן. נכון, ולכן הוא עצר אותך. זה לא קשור, זה רכב. לכן הוא עצר אותך. שנייה. זה לא רכב, אדוני, עזוב. לא, אף אחד לא אמר לי לעצור. תן לי, בסדר, אל תתווכח איתי, נו, מה אתה רוצה?